החכם יותר, אני מסתכל לכל הכיוונים, אין רכב מאחוריי, סבבה, טטטה, מקשיב לקולות התנועה וכל הדברים האלה, ורואה את הראשון, מחזיק שתי ידיים על ההגה, תמיד אני שומר על זה, בסדר? מסתכל לו לעיניים, אני יכול לסמן לו? מותר לי? כן. לא אסור לסמן לי, תכף נראה למה. אוקיי, אני מסמן לו, ואז אני לא יכול... מה, בבקשה? תעבור את הפיש, זה הסביב שלך. תכף אני אזכיר לכם, אני...